שלום לכולם. תודה שבאתם לחגוג איתי. אני שליח של הרבי בבוקרשט. אני אוהב להיות פה ולעזור לאבא ואמא. זאת פוסי אחותי הגדולה. זה אבא וזה אמא. הרבי אוהב את כולם ושלח את החסידים שלו לכל פינה בעולם. לאמריקה, לצרפת, לישראל וגם לכאן. בעיר רחוקה, שם בולט הליכוד, ומחשוב שזרים לו, חיים לביטור. אין קהילה, אין יציבים, מתעורר לבדו יהודי. בזמנו שכח, בוחש לכבוד, אולי לא ליבו. שומע על דלת ביתו ואין קץ להפתעתו. בפתח ניצב חסיד מסוכן, לא בטעות הוא הגיע לכאן. חבילה של מצות מרחוק הוא הביא, במיוחד לאותו יהודי. עליך לדעת הסכת ושמע, חושב על כל נשמה, יש בראש בני ישראל, שלמען בניו הוא פועל. הרבי אוהב את כל בני עמו, לצרות האומה הוא כואב בעצמו. אצלו אין מושג של נידה, כל יהודי הוא בבל כמו. אתם יודעים? היום אני נהיה ב3. זה ממש מרגש. אני גדול. אני יכול לשיים הרבה מצוות. אמא ואבא קנו סיד וכיפה. פעם ראשונה החזירו את השערות והשאירו לי שתי פאות. ממש כמו אבא. אל תדאגו, אני אשאר בתלמודות. רוצים להצטרף לי? בואו! בכל מודה, אני נותן לידיי ומודה להשם. וארוחת האדוני בורא פרי העץ. יאללה, לאוכל הבאים. ביי, אדוני אחד. היום הכל נראה אחרת, מקום חדש נפתח בלב, תחושה עזה ולא מוכרת,
משהו בי שיתרחב, לא יהיה אותו אדם להבא שהייתי עד הלום. נולד לי ילד שיקרא לי אבא, ואיתו נולד בי גם חלום. ואני מתפלל, המלאך הגואל יברך אותו ויאיר לו את הדרך כל ימי חיי.